לא פעם שואלים אותי, אלקין, מה הסיפור שלך? למה אתה רוצה לעזוב תפקיד בכיר בממשלה, חבר בקבינט ביטחוני ולבוא להיות ראש עיר? אז ככה, הסיפור שלי מתחיל בחרקוב שבאוקראינה. כבר כנער למדתי עברית במחתרת והיא פתחה לי צוהר להיסטוריה היהודית ולציונות. ומאז חלמתי על ישראל, על ירושלים. בדצמבר 1990 הקשמתי את חלומי ועליתי ארצה כשרק 150 דולר בכיס שלי. אבל בליבי שמחה גדולה. אני כאן, הגעתי לארץ ישראל, הגעתי לירושלים. הגעתי לאוניברסיטה העברית בירושלים, שהייתה לביתי השני. בה למדתי כסטודנט, לימדתי כמרצה, והקמתי בה מרכז גדול. בגיל 35 נבחרתי לכנסת, ומיד לקחתי על עצמי את תפקיד יושב ראש השדולה למען ירושלים. הפכתי ליד ימינו של ראש הממשלה בנימין נתניהו בניהול הקואליציה ובפתרון משברים, הן בשעה שכיהנתי כיושב ראש סיעת הליכוד והקואליציה, והן בשנות כהונתי כסגן שר החוץ, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, שר הקליטה ושר הגנת הסביבה. וכן, גם בקשר המאוד חשוב ופורה עם הנשיא פוטין. בשלוש השנים האחרונות אני מכהן כשר ירושלים. בנחישות ובעבודה קשה העברנו מיליארדי שקלים לירושלים, לתרבות ואירועים, חיזוק העסקים ויצירת מקומות עבודה חדשים וקידום התיירות לעיר העתיקה ועיר דוד. כי בשבילי ירושלים היא לא עוד עיר, היא העיר הכי מורכבת בעולם והלב של עם היהודי. תושבי ירושלים, אני לא מחפש סידור עבודה או תפקיד. אני מבקש את אמונכם כדי לעבוד קשה למענכם ולמען עתיד העיר שכולנו אוהבים, ירושלים.